Commercials? Done. מבצע של פעם בחיים עכשיו ורק עכשיו חייגו חינם כוכבית המבצע עד גמר המלאי בר המפרסם מאת גולן נוחיין גולן, בוקר טוב. בוקר אור, כל טוב. כן, כן, בוא, אין לנו זמן, אז נעשה מהר. אז קצר, דיברתם על טונה, זה קטע, ובדיוק אני בא לספר לכם על פרסומת חדשה של טונה עץ הזית, שבמסגרתה בחור מנסה לפתוח טונה במשרד, האם ראיתם? לא. אז הוא מנסה לפתוח טונה במשרד לארוחת צהריים, וחבר שלו אומר לו, לא, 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 אחי, לא פה. אז אותו בחור הולך עם הקופסת טונה להציץ שליד המזכירה למטה, וגם היא אומרת לו, לא פה. וככה הוא ממשיך לשומר של הבניין ויוצא עם הקופסת טונה לרחוב, עד שהוא מגיע לכל מיני לוקיישנים עזורים ומוגזמים, כמו למשל לשני עבריינים שקוברים איזה גופה בחולות, וגם הם אומרים לו, לא פה. ואחרי סיבוב וכל מיני לוקיישנים הוא חוזר מיואש למשרד, ורואה שאותו הבחור הראשון שגירש אותו בתחילת הפרסומת אוכל בעצמו טונה. איך זה הגיוני? הבחור במשרד אוכל טונה טוגו, שהיא טונה חדשה של עץ הזית, והיא מסוננת ולא צריך לרוקן בת הזה, היא פשוט מוכנה, או כמו שהם אומרים. בפתיחה זה לא משפריץ עליך ולא חותך אותך וכזה. זאת אומרת, לא הלכו פה על טעמה של הטונה, לאופי ה... זה נשמע לי חכם, כי כמה הבדלים יש בטעם. נקודת... ולמי אכפת? נקודת... כן, וזה מוצר שהוא בעצם הפרסומת מנגחת, נוגעת ב... נקודת תורפה של כל הטונות שמגיעות בקופסאות שימורים. כן. אגב, היא לא מגיעה בקופסאות שימורים, כמובן היא מגיעה באיזה מארז שרינק כזה, והן סובלות מהבעיה הזאת שצריך לרוקן אותם לפני. דרך אגב, בפן של הפרסומת, הבחור הלא מוצלח שלנו שחיפש שעה איפה לרוקן את הטונה, אז הוא מתיישב לאכול צהריים כבר מהטונה החדשה, כי הוא למד שיש טונה חדשה שלא צריך לרוקן, ואיכשהו בא לתת הביס הראשון, המזכירה קוראת לו לישיבה. יענו, המסכן הזה גם לא זכה לאכול. בקיצור, יצא טונה. הייתי חייב, הייתי חייב. חיפשת את כל החלק האחרון של ה... ממש, ממש, כאילו, ארוך, רק בשביל הזה, כן. יש לנו זמן למבורכה קלה שנרשמה טונה. קלה, קלה. קלה, פרסומת שיצא השבוע אל טופו של צנובה, שבמסגרתה... טופו הזה שהוא פיקנטי. אין לי מושג. כן, זה טופו כזה בטעמים שיש לך אחד שהוא פיקנטי, אחד שהוא רגיל ועוד אחד שהוא עוד משהו, וטעמתי את הפיקנטי וזה ממש טעים. אז יש ארבעה סרטים שבכולם אותו פאנץ' קריאטיבי, שמי שאוכל, נגיד אישה אוכלת סלט ואומרת לבעלה שטעים, בואלה, אז הוא אומר לה, את יודעת שזה עם טופו, היא אומרת לו די, בום, ודוחפת אותו, נותנת לו כפה והוא נופל. יש כמה כאלה, מי שאוכל בבריכה לביבות, אומר לה די, אני לא מאמין, בום, דוחפים אותה לבריכה. הבנתם? התגובה היא כאילו מוגזמת. מסתבר שזה פרסומת שמזכירה פרסומת מלפני 13 שנה של גיטם למיונז של אוסם 5% שומן, שמישהי בסופר תואמת, והיא מהדוכן אומרת לה, את יודעת שזה רק 5% שומן, היא אומרת לה, די. בקיצור, אותה פרסומת אחת לאחד מביך ברמות. כן, אתה עכשיו צריך לדחוף את אביעד אחרי הדי הזה, ואז זה יהיה מושלם, הבנת? אני צריך להגיד די. אוף, בקיצור, מבוכה... שנייה, אני אעשה את זה... לא, לא מספיק מהיר. אותה פרסומת לפני 13 שנה, תגיד די ונסיים את הפינה, תגיד די. רגע, ומה איך הגיבו? הורידו את הפרסומת, משהו? לא הורידו, לא הורידו, השתיקה, מביכה, קשה. סתם, כאילו, פדיחה פנימית של הענף. פדיחה פנימית, משהו לא יאמן, כמובן שהסרטים מופיעים אחד לצד השני בכל הרשתות החברתיות. מוצר טעים אבל. כן? כן. זהו. חייב לומר, יאללה. שיח לשבוע. די! ותלתר אחת. יצאת הטונה. יאללה, ביי.